העוף היפה והזהוב הזה הוא ענפית סוף. למטייל המצוי קשה לראות אותה בשל היותה בתוך ביצות ומוסתרת בתוך סבך. כאן הינה בביצה בצעדים איטיים וגדולים, בעת שמתבוננת לכל הכיוונים בחיפוש החידגים, צפרדעים וחרקים. הפעם הצליחה רק דגיגים קטנים. רגליה ואצבעותיה של הענפית ארוכים וחזקים כדי לאפשר לה תנועה בתוך המים והבוץ. ואני אגב נמצא בתוך מסתור אטום לגמרי, במרחק של 10-15 מטר ממנה, יושב בשקט מוחלט ורק חזית העדשה כלפי חוץ.